טוב, אז המשחק בין בני יהודה להפועל אום אל-פחם, עוד לפני שהמשחק הזה יתקיים, הרבה מאוד נורות אזהרה, והיום בעצם המשטרה מאפשרת, מתירה לפרסום, שהמשחק הזה, שהחקירה הגלויה, הסמויה, הפכה להיות חקירה גלויה, ואני צריך לספר גם רז, על לא פחות משלושה נחקרים משתי הקבוצות שחקן, הללו. מאמן שחקן, מאמן ועסקן. השחקן הראשון להיחקר, וזו דרמה לא קטנה, אבל הדרמה היא לא פחות גדולה, כפי שאתה ציינת. הפעם 433 מעורבת, לא מודיעין אזרחי, לא חברת החקירות ויצמן יער, אולי הפעם באמת יצליחו לשים יד על התופעה הזאת, שאנחנו מדברים עליה לא מעט. בטח אתה בשידורי הליגה הלאומית, חשד להטיית משחק בפרופיל כל כך גבוה, בני יהודה נגד הפועל אום אל-פחם, אני בטוח שיהיו... אז דבר ראשון, שלמה צריך לסייג, בגלל שאף אחד לא הובא בפני שופט, אף אחד לא נעצר, אז גם אנחנו מנועים להגיד את השמות של הנחקרים, חלילה לא לעשות עוול. מצד שני, שלמה, דבר... יפה, שוחררו. דבר נוסף, שלמה, באמת יצא צו איסור גורף, צו איסור פרסום גורף עד סוף החודש. היום הם עברו לחקירה גלויה. אני אגיד לך משהו מחדר החקירות, לפעמים חקירה גלויה זה לשחרר את האנשים שיעשו טעויות, יושבים, מאזינים, רואים, אי אפשר לדעת, אבל גם אי אפשר להיות פה נחרצים, אי אפשר לדעת לאן זה הולך, איך אתה רואה את זה? קודם כל, לפי דעתי, זה לא המשחק היחידי שצריך להיחקר, יש הרבה משחקים בליגה הלאומית שצריכים להיחקר, ואני לא רוצה פה לפתוח תיבת פנדורה. יש הרבה מאוד משחקים שהם היו לא בסדר, ואני יודע את זה משחקני כדורגל. שחקנים? גם משחקנים שסיפרו לי דברים מאוד מאוד חמורים, אבל אני לא רוצה להיות זה שיפתח את ה... שמה? שאומרים להם תתאמצו יותר, תתאמצו פחות? לא, שחקנים שאמרו לי שהם עדים היו למקרים של הטיית משחקים. כן. לכן אני אומר, זה לא מקרה היחידי, ואני חושב שאם זה באמת נכון, צריכים להעניש פה בחומרה, במיוחד בשביל לעצור את התופעה הזאת, כי התופעה הזאת קיימת כבר הרבה מאוד שנים. זה לא מקרה אחד פעמים. זה השנה קרה הרבה פעמים, בהרבה משחקים, וכדאי לחקור את זה. פשוט זה היה פעם בולט, זה היה בולט, 6-1, זה היה כל כך בולט. בואו שיתחילו ויתפסו וימצאו משחק אחד, ויהיה חקירה אמיתית, זה גם ירתיע את האחרים. בדיוק. תראה, ישב פה אייל ברקוביץ' עד לפני שנתיים, והוא אמר פה דברים חמורים מאוד על הליגה השנייה. אבל הוא אמר, ולא יצא כלום. לא יצא הוא כלום. אמר, זה סיסמה שהוא אמר. אחרי זה גם תבעו אותו הוא היה תביעת בתוך דיבה. העניינים. לא, זה מלא סיסמאות. תביעת דיבה? כרגע השוער של בזמנו כפר קאסם, שיעלה בהפועל פתח תקווה. עוד פעם, בפרקטיקה, כלום עוד לא יצא. זאת אומרת, הלוואי, מה שאתה אומר חוקרים היום, אבל לגלות ושיקרה משהו. היו למעלה מ-15 חקירות, ואנשים שישבו במאסר. אבל אני מסכים עם יגאל. ברגע שלא, הייתה חברת חקירות בהתאחדות לכדורגל 30 שנה, כן. שלא הביאה כלום. ברגע ש-433 נכנסו לזה, אלה החוקרים הכי טובים בארץ. אתם כולנו ראינו את המשחק הזה, ורז ראה אותו אולי מקרוב, ורז גם ידע את התוצאה לפני שהמשחק התחיל. כל כך הרבה נורות אזהרה היה לפני המשחק הזה. יש לך תשובה, הרי גם המשטרה, אני יכול להגיד לך מחדר החקירות, משתגעים איך לא הוציאו את המשחק הזה מהטוטו. אתה יכול לתת לי תשובה על זה? אבל לא מכרו אותו בשביל הטוטו. עוד פעם, איך משחק כזה, שכולם מדברים על התוצאה וגם אתה, איך לא מוצאים... עליית ליגה, זה לא היה... יפה, איך לא מוצאים את המשחק? מה טוטו, יש לך תשובה? לא. גם להם בינתיים אין תשובה. אבל אני אומר לך עוד פעם, בסופו של דבר, העליית ליגה לא נקבעה סביב לכאורה אותו משחק, שזה גם החוקרים לוקחים... אבל זה לא פחות חמור אם המשחק הזה נמכר להימורים, ולא שבני יהודה היא הרוכשת של המשחק הזה לכאורה. גם מדובר בהימורים, ויש שחקן, מאמן, בעלים של קבוצה, גורם כלשהו, שבסופו של דבר נטל חלק בדבר הזה, מגיע לו להגיש... תראה, המעורבות של שלושת האנשים היא מאוד גלויה. גם חשפנו את זה, הם השתמשו גם בדברים ששידרנו ב5 באוויר עוד לפני כן, בדיוק מה היו היחסים בין כל הצדדים. השאלה מי יפיל את מי, מה יקרה, אבל אל תתרשמו מזה שהם שוחררו הביתה. שמשוחררים הביתה, יושבים עליך, ואז אתה מתחיל לעשות את הטעויות מהלחץ. רגע, הם משוחררו בתנאים מגבילים? הם כרגע משוחררים, נכון יגאל, שוחררו לגמרי, כולם. מגבילים, זה אומר שמי שפה נתן להם את האפשרות לצאת, זה השופטים. פה הם רק נייצאו בעצם בחקירה באזהרה, אז מי שפגש אותם... בוא נראה מה יהיו התוצאות. ולא בפני שופט. אז בוא נראה מה יהיו התוצאות, ובוא נראה איך יתנהגו עם התוצאות. אבל עוד לפני התוצאות, בוא נשמע את אחמד אבולם, אז הוא שימש כיושב ראש אום אל-פחם, בימים האחרונים הוא גם סיים את תפקידו לטענתו במועדון, מה הוא אמר לפני המשחק הזה? היה מאוד ספורטיבי, ישבו פה שני חוקרים במשחק, אחד יהודי ואחד ערבי, ישבו ביציעים, המאמן הזהיר את השחקנים, זה הקריירה שלהם. אם אתה חושב שטק סטמבי ועומרי לוזון
וגל לוי ושחקנים בכירים כאלה באים בשביל לבזות את עצמם, אז מישהו טועה. זה שהפסדנו 6, לפני כמה שבועות הפסדנו 5 לפני לנוף הגליל, ואף אחד לא דיבר. טוב שהפסדנו את התוצאה הזאת, ונוף וטבריה עלו, בשביל שהנושא הזה ירד מסדר היום. האם אין מקום לצמצם את הליגה הלאומית? החלו דיונים. אני לא חושב שהצמצום לא יפתור את הבעיה. הצמצום, לפי דעתי, הליגה ברובה, ברוב הזמן הייתה ליגה מאוד שוויונית והייתה מעניינת, ואני עקבתי אחרי הליגה הזאת, ואני חושב שהיו משחקים שלא נפלו ברמה שלהם. אבל לא משלמים. מהמשחקים בליגת העל. אם לא לא משלמים, איפה בקרה תקציבית? אם לא משלמים, שמה בקרה מקבלת כסף? אבל בואו לא נהיה נאיבי, מי שעומד מאחורי הרצון הזה לצמצם, זה בעלי קבוצות שהם רוצים שהעוגה תתחלק עם פחות קבוצות. כלומר, ברגע מ-16 ל-14, מ-14 ל-12, קבוצות יקבלו יותר כסף. אבל איך יכולים לסיים עונה ששחקנים, כל כך הרבה שחקנים לא קיבלו שכר? איך? בליגה מקצוענית. על הבקרה, מה שקורה בבקרה, צריך ועדת חקירה על מה שקורה בבקרה. בשביל מה יש בקרה תקציבית שמקבלת כסף בשביל העבודה שלה, ולא בודקת את הדברים כמו שצריך? אז אני יכול להגיד לך שהבוקר, באופן דיסקרטי, שיחות עם כל קברניטי הקבוצות בליגה הלאומית, מקשיחים עמדות בבקרה, מבינים שאיך שזה נעשה, זה לא יכול לעשות, והיום הדרישה היא דרישה מאוד קשה, בכדי שישלמו בסופו של דבר את כל הכספים. פחות ניהול סיכונים, פחות סיכונים. לא משלמים כרגע.